תושבים, תושבות ואורחים יקרים. אנחנו ביומה השביעי של המלחמה שנכפתה עלינו. המלחמה על הבית, מלחמה על החיים, מלחמה שבין אור לחושך, בין הטוב לרשע המוחלט. אכן, הופתענו. מערכת ההגנה הצבאית קרסה. למעלה מ1,000 אזרחים וחיילים איבדו את חייהם. אלפים נפגעו בגופם, רבבות בנפשם. ההתיישבות החלוצית החקלאית בעוטף עזה ספגה מכה איומה. יישובים שלמים נהרסו, קהילות התנפצו לרסיסים. אט אט אנו מבינים את גודל האסון שפקד את כולנו. את המחדל הנורא עוד נלמד ונתחקר. כעת, כשהצבנו מחדש את הגבול עם רצועת עזה, אנו נדרשים למקד את כל מאמצינו בטיפול באוכלוסיית העוטף ולשינוי המציאות הביטחונית אל מול ארגוני הטרור, שדינם אחד, להיכחד מעל פני האדמה. למצפה רמון משימה לאומית מן המדרגה הראשונה, והיא הטיפול במפונים ומתפנים מיישובי קו העימות. המבצע היישובי שלנו נקרא מעתה עוטפים את העוטף. בשעה זו שוהים במצפה רמון למעלה מ2,000 מתפנים ומפונים, שאנו מכנים ומתייחסים אליהם כאורחים, כבני משפחה. במקביל להשלמת היערכות היישוב לשהייה במקלטים ולהבטחה מקומית על בסיס התושבים, הקמנו תא מתנדבים בכדי לתת מענה לשלל הצרכים של אורחינו, אנשי העוטף. אנו מגישים להם סיוע נפשי ומתכוונים לשלבם במערכת החינוך היישובית עד יעבור זעם. אנו פועלים על מנת להגדיל את כמויות המזון בחנויות המכולת ובשופרסל. מגבירים את פעילות התרבות וההעשרה בכדי לתת מענה הן לתושבים והן לאורחים. המועצה מבינה שכחלק מהחוסן הקהילתי של מצפה רמון נדרש להמשיך ולספק את השירותים העירוניים ולקיים שגרת חיים תקינה עד כמה שניתן. ובכלל זה פתיחת מוסדות החינוך למרות ואף על פי המגבלות והאילוצים. אנו עושים ככל יכולתנו לספק לכם התושבים את כל המידע הדרוש בזמן, בכדי לייצר תחושת ודאות וביטחון. אתם שואלים בוודאי כמה זמן זה עוד יימשך. שאלה שאין לה כרגע מענה. ומשום כך אנו נדרשים להיערך לפעול במתכונת חירום לתקופה ממושכת. מדהים לראות את רוח ההתנדבות וגילוי הסולידריות בקהילת מצפה רמון. זה איננו מפתיע, זהו ה-DNA שלנו. השתדלו לחלק את הכוחות באופן שנוכל להמשיך ולבצע את משימתנו לזמן הנדרש, ולשמור על איתנותנו בתקופה קשה זו. ברצוני לחזק את ידי חיילינו הנלחמים בחזית הדרומית, ואלו העומדים על המשמר בחזית הצפונית, ומאחל לכולם לחזור הביתה שלמים ובריאים בגופם ובנפשם. אני שולח מכאן חיבוק גדול למשפחת ארוש, ששכלה את בנה בלחימה בעזה. ומתפלל שעידו, זיכרונו לברכה, היה החלל המצפה הראשון והאחרון במלחמה ארורה זו. ליבנו אומנם שבור, אך רוחנו איתנה. עוד נזכה לראות את מדשאות יישובי העוטף מלאים בילדים צוהלים משמחה.